יכול לספר את הסיפור? בתוך הדף. בהחלט, אני לא אקריא אולי, אבל במספר מילים. מילים, כן. הסיפור מתאר ילד שמתפורר נפשית בצורה זו או אחרת. אבא נעלם, הוא עומד על מרפסת מחכה לו באיזו אמונה ילדותית מאוד מוזרה, שכאילו כביכול במקום האחרון שאתה רואה את החפץ מסוים, אם זה איש או משהו, תראה אותו בפעם הבאה שהוא יחזור. זאת אומרת, הוא ראה אותו יורד במולד הרחוב ולא חוזר יותר, הוא עומד על המרפסת מביט למטה, מחכה שיחזור, בינתיים הוא מגלה כל מיני אלמנטים שקורים ברחוב, שבונים את האיש, זאת אומרת שבונים כאילו את הסיפור עצמו. אני יודע איפה אנשים מסוימים חיים, הם בני 40 רובם, חלקם, לעולם לא פונה לבן אדם עוד פעם. אני ארגיש אם אני צור קשר, זה קשר לצורך, כאילו, לסיפוק סקרנות או משהו, זה כבר ניצול. אני כבר לא ממש רוצה להיות חבר של הבן אדם עצמו. אבל לך אין הרבה חברים. נכון, נכון. אתה אבל גם לא רוצה. לא רוצה. אני חושבת שמה שאתה אומר כרגע זה שאת הקשר החברי שלך, אתה מניח על הדף הזה, הייתה נכון? הייתה הגדרה נפלאה, מיכל. אלה החברים שלי. אלה החברים שלי. הם נעלמו חלקם. אגב, הם קיימים היום, אבל לגביהם לא קיימים. הם קיימים אז. באותה תקופה. אז הדבר הזה שלא קיים היום, אתה עסוק. אני עסוק במה שלא קיים. זה מעסיק אותך מאוד. זה מה שאתה רואה. מה שאני רואה, בעיניים שלי. אחד אחר לא רואה את זה. תודה רבה. תודה רבה לך, מיכל. בבקשה.